נפתור שאלה עכשיו מבגרות 4 יחידות, שאלון 481, זה קיץ 2017 מועד א', שאלה 6, חקירה של פונקציה רציונלית עם פרמטר, שבסעיף ב' כבר נגלה את הפרמטר. הקישור השאלה נמצא למטה, אנחנו מתחילים. נתונה הפונקציה הזו, fx שווה 2x בריבוע פלוס 4 חלקי x בריבוע מינוס a, כאשר a זה פרמטר, איזשהו מספר גדול מ-0. ענה על סעיף א', הבא את תשובותיך באמצעות a במידת הצורך. מצא את תחום ההגדרה של הפונקציה fx. תחום ההגדרה, אז יש לנו פה מכנה, אנחנו לא רוצים שמכנה יתאפס, כי לחלק ב-0 אסור לנו. בואו נבדוק מתי המכנה מתאפס, ניקח את המכנה ונשווה אותו ל-0. עכשיו לא צריך להיבהל, זה כמו פרמטר, תראו, אני אעשה משהו כמו שעושים עם מספר במקביל. אני אעשה את זה נניח. איך פותרים את זה? נעביר את ה-1 לצד שני, אז גם את מינוס a נעביר לצד שני, x בריבוע שווה a. אחר כך מה אנחנו עושים? מוצאים שורש בעצם ואומרים ש-x שווה פלוס מינוס השורש של 1, נכון? השורש של 1 שזה במקרה גם 1, שזה 1. אז גם פה נעשה x שווה פלוס מינוס שורש, כמו שעשינו פה שורש של 1, אז שורש של a. זה מאפס את המכנה. אנחנו לא רוצים שזה יקרה, ולכן אנחנו אומרים תחום ההגדרה זה הכל, רק לא זה. פלוס מינוס שורש a. אסור שזה יהיה. ועכשיו נעבור לדעתי חיתוך עם הצירים, אבל בואו נראה. מצא את שיעורי נקודות החיתוך של הפונקציה fx עם הצירים, אם יש כאלה. כתוב פה ביש, אם יש כאלה, כנראה יש סייג, או שיש חיתוך עם ציר אחד בלבד, או עם ציר x או עם ציר y, או שאין בכלל. זה רומז לנו שכנראה אין בשתיהם. אז בואו נבדוק, הכי קל זה לבדוק חיתוך עם ציר y. מציבים x שווה 0. 2 כפול 0 בריבוע זה 0, 0 ועוד 4 זה 4. 0 בריבוע זה 0, מינוס a זה מינוס a. אז הנקודה היא 0 מינוס 4 חלקי a. בכוונה עשיתי מינוס 4 חלקי a. האם יש הבדל? אין הבדל. המינוס יכול להיות ככה, במחנה, יכול להיות במונה ויכול להיות גם ככה, בצד. וחיתוך עם ציר x, אפשר גם להסביר את זה ואפשר גם לעשות את זה באופן טכני. בואו נראה. אני קודם אעשה באופן טכני. כדי למצוא חיתוך עם ציר x, אני לוקח את הפונקציה, משווה אותה ל-0. היות והפונקציה שלנו בנויה ממונה ומכנה בלבד, אפשר לקחת רק את המונה ולהשוות ל-0. 2x בריבוע פלוס 4 שווה 0. אפשר לחלק ב-2, זה x בריבוע פלוס 2 שווה 0. x בריבוע שווה מינוס 2, העברתי את השתיים מצד שני, אין פתרון לזה. תלכו למחשבון, תוציאו שורש, אין פתרון. x בריבוע לא יכול להיות מספר שלילי. כן? כל מספר, כמובן חוץ מ-0, אם נעלה אותו בריבוע, הוא לא יכול להיות מינוס. זה אומר שאין פתרון למשוואה, זה אומר שאין חיתוך עם ציר x, וזה מסתדר עם מה שאמרו לנו. אם יש כאלה, אז יש רק חיתוך עם ציר y. למה יכולתי לדעת את זה מראש, שאין חיתוך? תסתכלו. 2x בריבוע זה חיובי, 4 זה חיובי, ויש ביניהם ועוד. מספר חיובי ועוד מספר חיובי לא יכול להיות 0, הם לא יכולים להתאפס. צריך שאחד יהיה שלילי, אחד חיובי. טוב. מצא את האסימפטוטה האופקית של הפונקציה fx. אסימפטוטה האופקית, איך אנחנו מוצאים כרגע בחומר שלנו, בהבנה שלנו, אסימפטוטות? בודקים. x הכי גבוה במחנה ו-x הכי גבוה במונה. אם החזקות שוות, כמו המקרה הזה, אז יש אסימפטוטה שהיא חלוקת המקדמים. החזקות שוות, x בריבוע, x בריבוע, אז האסימפטוטה היא y שווה המקדם של x בריבוע פה, זה 2, חלקי המקדם של x בריבוע פה, שזה 1. מילים אחרות, y שווה 2, זו הסימפטוטה האופקית. ועכשיו בואו נראה, כנראה נגלה את a. לפונקציה fx יש אסימפטוטה אנכית x שווה 1. אומרים שלפונקציה הזו יש אסימפטוטה אנכית, והיא x שווה 1, דרך אגב זה לא מחייב שזו אסימפטוטה היחידה. איך בעצם מוצאים אסימפטוטה אנכית? אסימפטוטה אנכית זה מה שמאפס את המכנה, סוגריים אני אומר ולא את המונה, אבל אני יודע שהאסימפטוטה האנכית בוודאות מאפסת את המכנה. אז אם x שווה 1 זה אסימפטוטה האנכית, אז x שווה 1 מאפס את המכנה. x שווה 1 מאפס את המכנה. נציב במכנה 1 בריבוע, כי זה מאמר מאפס, מינוס a, מה הוא גורם למכנה? להתאפס. x שווה 1 הוא אסימפטוטה, הוא גורם למכנה להתאפס. 1 בריבוע זה 1, מינוס a שווה 0, נעביר לצד שני, a שווה 1. ברגע שמצאנו את a,
אנחנו לא נעבוד יותר עם A, אלא עם המספר. אז החיתוך פה, קודם כל בפונקציה, כבר נעשה מינוס 1. החיתוך עם ציר Y זה מינוס 4 חלקי 1, אז זה מינוס 4. פה זה פלוס מינוס שורש 1. פלוס מינוס שורש 1. כמה זה פלוס מינוס שורש 1? זה פלוס מינוס 1. אוקיי. מצא את A, הצב את A שמצאת בסעיף ב' וענה על הסעיפים ג' עד ה'. האם לפונקציה fx יש אסימפטוטה אנכית אחת נוספת? בואו נבדוק. כדי למצוא אסימפטוטות אנכיות, אנחנו קודם כל צריכים לקחת את המכנה להשוות לאפס. עשינו את זה. x שווה 1 ו-x שווה מינוס 1, זה מאפס את המכנה. עשינו את זה בהתחלה. איך נקבעת אסימפטוטה אנכית? אם היא מאפסת את המכנה, היא מאפסת, אבל לא את המונה. לא את המונה. אז x שווה 1 כבר אמרו לנו, נכון? x שווה 1. יש? אז את זה אני רק צריך לבדוק. x שווה מינוס 1 מאפס את המכנה? כן. האם הוא מאפס את המונה? כבר אמרנו קודם, לפני זה, שהמונה לא מתאפס, אבל אתם רוצים, בואו נעשה בדיקה שוב. אני מציב x שווה מינוס 1 פלוס 4. מינוס 1 בחזקת 2 זה 1, 2 כפול 1 זה 2 ועוד 4 זה 6, 6 זה לא 0. x שווה מינוס 1 זה גם אסימפטוטה אנכית. אז יש אסימפטוטה אנכית פלוס מינוס 1. בארבע יחידות פחות מקפידים על זה אם זה מאפס את המכנה, אבל לא את המונה. בסדר? אבל מתמטית ככה צריך לבדוק את זה. אני לא יכול להגיד שתחום ההגדרה זה אסימפטוטה. זה לא יהיה נכון מבחינה מתמטית להגיד את זה, אבל היות בארבע יחידות היות ואין חור, לא עוסקים, נכון לסרטון הזה, לא עוסקים בחורים, אז זה יוצא שכל הזמן תחום ההגדרה זה אסימפטוטה. מצא את שיעורי נקודת הקיצון של הפונקציה, הוא קבע את סוגה, שימו לב שנקטו בלשון יחיד נקודת הקיצון, אז כנראה יש נקודת קיצון אחת. אז אם יצא לנו 2, נבדוק את עצמנו. אז איך זה הולך? נגזרת של פונקציה רציונלית, f' שווה. נגזרת של המונה זה 4x. כן, גוזרים את זה, זה 4x, ועוד נגזרת של מספר 4 זה 0, כפול מכנה. פחות, זה בנוסחה, נגזרת של המכנה זה 2x כפול המונה. 2x בריבוע פלוס 4. וכל זה חלקי המכנה בריבוע זה x בריבוע מינוס 1 בריבוע. נפתח את הסוגריים במונה. 4x כפול x בריבוע זה 4x בשלישית מינוס. 4x כפול מינוס 1 זה 4x מינוס 4x. מינוס 2x כפול 2x בריבוע זה מינוס 2 כפול 2, 4. x כפול x בריבוע זה x בשלישית. מינוס 2x כפול 4 זה מינוס 8x. וכל זה חלקי המכנה בריבוע. בואו נראה, זה וזה נופלים, 1 פלוס ו1 מינוס, ופה יוצא לנו מינוס 4 ומינוס 8 זה מינוס 12. f tag x שווה מינוס 12x חלקי המכנה בריבוע. אז יש לנו את הנגזרת. כדי למצוא קיצון, אנחנו לוקחים את הנגזרת ומשווים אותה לאפס. ושוב, אני מדגיש, ברגע שיש לי פונקציה, שזו פונקציה או נגזרת, לא חשוב, שיש בה רק מונה ומכנה, כן? מונה ומכנה, אין פה ועוד משהו. אם אנחנו רוצים להשוות לאפס, מספיק לקחת את המונה ולהשוות לאפס. זו לא תהיה טעות לקחת את כל זה ולהשוות לאפס, זו לא טעות. אז אני אקח רק את המונה, מינוס 12x שווה 0, אם נחלק במינוס 12, נקבל ש-x שווה 0. זו נקראת נקודת קיצון חשודה. אמרו לנו נקודה, אז יופי, יצא לנו רק תוצאה אחת, לא 2, אז כנראה שאנחנו בסדר. תמיד תמצאו, לפני שאתם עושים טבלה, תמיד תמצאו את ה-y של הנקודה לפני שעושים טבלה. נלך לפונקציה ונציב x שווה 0 ונראה מה ה-y, אבל כבר עשינו את זה. אז הנקודת חיתוך עם ציר y היא הנקודת קיצון החשודה, כרגע היא חשודה כנקודת קיצון. עוברים לטבלה, מה אנחנו שמים בטבלה? את תחום ההגדרה, תחום ההגדרה, אני מדגיש, תחום ההגדרה ואת נקודת הקיצון החשודה. אז יש לנו נקודת קיצון 0, היא חשודה, יש את הסימפטוט, תחום ההגדרה מינוס 1 ותחום ההגדרה 1. בוחרים מספר מפה, למשל מינוס 2, מספר שמייצג את התחום הזה זה מינוס חצי למשל, מה מייצג את התחום הזה? למשל חצי, ואת התחום הזה זה 2. הולכים לנגזרת ומציבים. ושוב, האם צריך להציב בכל זה? האם חובה להציב בכל זה? לא. מי שיציב בכל זה, אין שום בעיה.
אבל בואו נראה קיצור, כי לפעמים להקליט במחשבון זה גם גונב לנו זמן, זה גם לפעמים המחנה מסורבל והוא עלולה להיות טעות בהקלדה. היות ואנחנו רוצים לבדוק רק את הסימן של הנגזרת, אם היא חיובית או שלילית, נשים לב שהמחנה הוא חיובי, כי הוא בחזקת 2. אם מחנה חיובי, מה שיקבע את הסימן זה המונה. ברגע שהמונה חיובי, הכל יהיה חיובי. ברגע שיהיה שלילי, אז הכל יהיה שלילי. בואו נציב. מינוס 12 כפול מינוס 2, האמת התוצאה אפילו לא חשובה לי. זה 24, אבל מינוס כפול מינוס זה פלוס. מינוס 12 כפול מינוס חצי, כאילו אני מציב, במקום ה-X אני מציב מינוס חצי. זה מינוס, זה פלוס 6, אז גם פלוס. מינוס 12 כפול חצי זה מינוס 6, מינוס. מינוס 12 כפול 2 זה מינוס 24. חיובי, הנגזרת חיובית, הפונקציה עולה. הפונקציה עולה, לא לשכוח, זה לא נקודת קיצון. שלילי, הפונקציה יורדת. שלילי, הפונקציה יורדת. אז כבר על הדרך אנחנו יודעים שהנקודה הזו היא נקודת קיצון והיא מסוג מקס. ויש לנו את התחומי עלייה וירידה. הם רואים בטבלה, האם ביבקשו מאיתנו? כן, ביקשו. ניצרו את תחומי העלייה והירידה. חבר'ה, לא לרשום ירידה X גדול מ-0. תעשו כמו שזה כתוב בטבלה. ירידה זה, אז זה X גדול מ-1. פה, בין 0 ל-1. X קטן מ-1 אבל גדול מ-0. עלייה. פה, בין 0 למינוס 1. X קטן מ-0 גדול ממינוס 1. ו-X קטן ממינוס 1. לא לעשות x קטן מ-0, כי אז כוללים את מינוס 1, שזה לא בתחום ההגדרה. וסעיף ד' אומרים לנו סרטט סקיצה של גרף הפונקציה. בואו נראה. יש לנו אסימפטוטה 1, אני מתחיל תמיד מהאסימפטוטות, ומינוס 1. אמרו לנו גם שיש אסימפטוטה, y שווה 2, כיוונו אותנו. אז y שווה 2, אני אעשה אותה ככה. דרך אגב, לא צריך לסרטט אותה כל הדרך, כי היא רק מדברת בקצוות. מי שרוצה שיעביר, אבל הסימפטוטה אופקית אומרת מה קורה בקצוות. היא כמו תמרור שהגרף מגיע אליו, היא אומרת לו, סע בכיוון הזה. זה הרעיון של הסימפטוטה אופקית. כן, סרטט. ונקודות קיצון או נקודות חיתוך, יש לנו 0 מינוס 4, איפשהו פה, וזה מקסימום. האם יש עוד נקודות חיתוך? אין. בואו נראה, יש לנו שלושה חלקים, פה ופה. פה זה מקסימום, זה בסדר, הנה מקסימום ונצמדת לאסימפטוטה הזו, מקסימום ונצמדת לאסימפטוטה הזו. בחלק הזה אין לנו חיתוך עם ציר X, לזכור. ובחלק הזה אני רואה פה שהיא יורדת, מימין לאחד יורדת. יורדת ויש לה אסימפטוטה, הנה נצמדת לאסימפטוטה אנכית, יורדת ויש אסימפטוטה אופקית נצמדת אליה, הנה זה מסתדר. בחלק הזה, משמאל למינוס אחד היא עולה. יש לה אסימפטוטה אופקית, יש לה אסימפטוטה אנכית, היא צריכה להצמד אליהן. נצמדת, והנה אנחנו בעלייה. ככה נראית הפונקציה הזו. ועכשיו יש לנו סעיף אחרון, שהוא חשיבתי קצת, ובואו נראה מה הקטע שלו. עבור אלו ערכים של K, אין פתרון למשוואה הזו. Fx שווה K. שואלים מה צריך להיות K כדי שמישהו יפתור את המשוואה, יעשה 2x בריבוע, שזה fk, fx, חלקי. מי שמשחק בזה הבין למה אני אמרתי fk, לא חשוב. fx, אוקיי. שווה לאיזשהו מספר. זה נקרא לפתור את המשוואה הזו. למשל, בואו נראה רגע. אני אתן לכם דוגמה. למשל, אם אני רוצה לפתור את המשוואה, הזו שווה 2, זה בעצם fx שווה 2. כמה פתרונות יהיו לי? לא נפתור, כמה פתרונות יהיו לי? בואו נראה מה הכוונה. f שווה 2 זה ה-y שווה 2. פה זה y שווה 1, נכון? זוכרים? לא, סליחה, y שווה 2, אז לא, זה y שווה 2. אני לא רוצה את הדוגמה הזו, אני רוצה 3. אחר כך נגיע ל-2. איפה יש נקודות על גרף הפונקציה שה-y שלהם זה 3? y שווה 3 זה איפשהו פה, אז יש פה ופה. אז יהיו שני פתרונות, ועבור 4 או 5 או 6 וכו' וכו', עדיין יהיו שתי פתרונות, הנה, 5 זה איפשהו פה, נעביר קו כזה, פה 5 ופה 5, שני פתרונות. אני מחדד את זה כדי שנגיע לתשובה. כמה פתרונות יהיו לזה?
קח את הפונקציה fx, תשווה אותה למינוס 4, שה-y מינוס 4. בוא נראה איפה זה מינוס 4. זו נקודת הקיצון, מינוס 4 זה פה. אז אם אני מעביר את הקו מינוס 4, הוא פוגש את גרף הפונקציה פעם אחת. אז יהיה פתרון אחד. הם אומרים לנו מה צריך להיות k כדי שלמשוואה הזו לא יהיה פתרון. זאת אומרת שאם אני אעביר, אחפש פה y, מעביר את הישר הזה, y שווה k, הוא לא יפגוש את גרף הפונקציה. אז פה כמו שראינו, יפגוש את גרף הפונקציה פעמיים, פעמיים, אבל שימו לב, אם אני מעביר את הקו פה בדיוק ב-y שווה 2, הוא לא יפגוש את הפונקציה. אז זה מצוין אם k יהיה שווה 2. רגע, אבל גם פה אם אני מעביר את הקו, הוא לא פוגש את הפונקציה, כלומר אין פתרון. וגם פה, וגם פה, וגם פה, וגם פה, וגם פה. על מינוס 4. מינוס 4 הוא כבר פוגש את הפונקציה. אז אם k יהיה שווה ל-2, או קטן מ-2, אבל גדול ממינוס 4, זה מבטיח שהקו y שווה k ינוע פה, בחלק הזה בין 2 למינוס 4, פה. והוא לא יפגוש את גרף הפונקציה. לא יפגוש את גרף הפונקציה, זאת אומרת שהמשוואה הזו אין פתרון. כלומר, למשל, בוא נבחר מספר בין 2 למינוס 4, למשל 1. אם תיקחו את המשוואה הזו, fx, הנה פלוס 4, חלקי x בריבוע מינוס 1, ניקח 1, תנסו לפתור ולא יהיה פתרון. בסדר? תנסו לפתור, לא יהיה פתרון. כל עוד ה-k, ניקח את המשוואה ונשווה אותה למספרים בין 2 למינוס 4, בסדר? כולל 2, לא יהיה פתרון. רוצים? בואו נראה, בואו נעשה כפל בהצלבה, נעשה את זה זריז. זה 2x בריבוע פלוס 4 שווה 1 כפול זה. x בריבוע מינוס 1. x בריבוע עובר לצד השני במינוס, 2x בריבוע פחות x בריבוע, 4 עובר במינוס, מינוס 4 ומינוס 1 זה מינוס 5, x בריבוע שווה מינוס 5, אין פתרון. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודה לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.